אולסטאר 2023, 21 באפריל, היכל מנורה מבטחים, תל אביב. מושקוביץ' שוקה על הפינה, רובר לוושינגטון, אמסלם פנוי, אמסלם זריקה ראשונה מהפינה הולכת פנימה. על הלוטן. וושינגטון מוותר על הזריקה, מושקוביץ' לאמסלם. אמסלם עובר שם, עושה שתי נקודות, הוא עושה אנד וואן, ומזל שלא שרקו לו צעדים בדרך. במקום של די ג'י קופר. פה היית אמסלם חתך לפני צוף בן משה, אבל יש שם פסר בצד שני. הפעם רז אדם נעצר ללא עבירה, גליל רצה עם ארבעה שחקנים, מרבל ואמסלם, והנה אמסלם מקבל את זה, ואמסלם לא מצליח להניח, ייקח את הכדור החוזר, עכשיו יעשה שתי נקודות. בוקר נתן מסירת הנה, אנחנו רואים את זה, אופ, ביד שמאל. שבע נקודות בחמש דקות ללוטן אמסלם, היתרון עולה שוב ל-10, 43 גליל, 33 נס ציון. גם שניים שעברו נתניה, אחד נגד השני, מושקוביץ' ואדם שגדל בנתניה, עכשיו אמסלם, אדם אתה בא. יפה. נתן אמסלם במשחק מצוין, דו ספרתי יש לו עם 11 נקודות. זה שהוא רגוע כל האספקט השני, אתה ציינת שבשלושת המשחקים האחרונים היה לו ככה וככה והוא היה פחות טוב. עם וושינגטון בפיק אנד רול שהם מכירים כל כך טוב, עכשיו אמסלם, קח את זה לסל, אמסלם עוצר עם הלוח! אז סיפור המשחק ללא ספק עד כה, לוטן אמסלם, שיא קריירה חדש, וכמו שאתה אומר, הוא משיג אותו בכל מיני דרכים. כן, ואתה יודע מה, תוך כדי שאנחנו רואים את כל המהלכים, אם זה ריבאונד התקפה, אם זה תלישה, אם זה הליכה למגע, הוא חיפש מסירה, הוא היה מסוכן לסל, ואז הוא סיים. גם עזר בהגנה עכשיו, אבל למה הוא עזב את הרצפה? יש עבירה שלא נשרקת. 6-20 לסיום, 77-72. הובר לוושינגטון, בפינה, ממתין אמסלם, לשיא קריירה. יש לו! לוטן אמסלם ביי רוצה את הכדור, מקבל אותו הלוי, וושינגטון מצמצם למרכז, יש נגיעה של אמסלם והוא מחזיר את הכדור לגליל,